את זה. איך חותכים אבטיח מושלם, פשוט מושלם, תראו זה יפה, אפילו לא צריך קערה, האבטיח עצמו הוא הקערה. אז קודם כל, שזה החיתוך הכי יפה והמגניב שיש, גם אני מלמדת את זה בסדנה שלי של חיתוך ועיצוב מגשי פירות, אז אם זה ככה מעניין אתכם, אני מזמינה אתכם להצטרף לשם, כי זה באמת מטורף מה שהולך שם, ובואו תראו איזה קל זה, בואו נתחיל. מה שצריך זה רבע אבטיח, זה הכי פשוט, זה מזה אנחנו יודעים להגיע לזה לבד. ואז עם סכין קטנה, לא גדולה, אני מפרידה את הבשר של האבטיח האדום מהקליפה הלבנה בעדינות. ככה בעצם בשני הצדדים, ומוציאה את המרכז, משאירה את הקליפה בצד ואת האבטיח עצמו, אני מתחילה לחתוך לפרוסות. כל פרוסה זה עובי של אצבע אחד, הכי פשוט, אוקיי? כמו שלוקחים את האבטיח לים. אבל עכשיו יש לי את הקאץ', את כל פרוסות האבטיח אני מחזירה אותם ככה כמו שהן שלמות לתוך האבטיח עצמו. מסדרת את זה כדי שזה יראה ככה יפה, ומתחילה מקצה אחד לימין, קצה אחד לשמאל, טק, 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 ואז תראו זה יפה, זה נראה מושלם, אפילו לא צריך קערה, לשטוף כלים, בלגן, בכללי, אני תמיד אוהבת את השיטות, כמה לשטוף הכי פחות כלים, ומגישים את זה ככה בשולחן, עם הקרש חיתוך מתחת, וזה פשוט מהמם, ומושלם, והכי יפה שיש. נא אתכם לסדנה שלי, חיתוך ועיצוב מגשי פירות, סדנה דיגיטלית מהבית, שאתם לבד פעם אחת לומדים ויודעים תמיד לחתוך ולעצב פירות בצורה מושלמת. כל הפרטים בקישור.